הילד פנחס, כתבה ריקי זקן. זה הסיפור על הילד פנחס, הילד פנחס אשר על כל חי חס. יש לו פינת מחמד בליבו, ולכל החיות הוא שמח לעזור. כזהו הילד פנחס, אשר על כל חי חס, ואוהב הרבה חסה בסלט. יש לו פינת מחמד בליבו, עבור כל פרי וירק, אדום וצהוב, פנחס אוכל פרי וירק, לרוב. הוא מספר בגאווה על חתול פצוע שאסף מהרחוב. יש לו פינת מחמד בליבו, עבור כל פצע שיגליד, נשאר צלקת, אשר מזמן כבר לא כואבת. הילד פנחס, על כל חי חס, ויש לו חלום שכולם ידאגו לחיות כל יום. בגן או בטבע המחוספס, זה הסיפור על הילד פנחס.